הזאת היא ישראל, ובין המדינה הזאת היא פלסטין, ובין המדינה הזאת היא קנדה. הנושא של מגורי הקבע ואזרחות. כבר הזכירו אותם פה, מהם האופציות שנמצאות בפרק 7 בג'נבה, מדינות מארחות נוכחיות, פלסטין, אזורים אשר יעוברו מישראל לפלסטין, כידוע לכם בהסכם ג'נבה יש מה שנקרא סוופ, אחד תמורת אחד, אזורים שעוברים לפלסטינים תמורת אותם אזורים שעוברים לישראל. מדינות שלישיות זה מדינות שאינן מדינות מארחות ואינן פלסטין וישראל, שמכונות לקלוט פליטים, וישראל. לצורך העניין הזה חייבים כמובן להיות במסע ומתן עם מדינות שלישיות, אבל הקטע המעניין בשקף הזה הוא כמובן השקף שדן בנושא של ישראל. ישראל על פי הסכם ג'נבה ריבונית להחליט כמה פליטים היא בכוונתה לקבל על פי השיקולים שלה, ובהתחשב, ואני מצטטת, בממוצע מספר הפליטים שהמדינות השלישיות יסכימו לקבל לשטחם. כפי שכבר דיברו פה, גם ג'ומס דיבר וגם גדי דיבר על מספרים של פליטים שיחזרו או לא יחזרו, לא מדובר כאן על מספרים שישראל לא יכולה לעמוד בהם, מפני שהיא זאת שתחליט כמה פליטים לקבל. יש כאן לוח זמנים מסוים שעמיתי יעבור על זה עוד מעט. אני רוצה לעבור לנושא של שיקום ופיתוח. בהנחה שרוב הפליטים לא ייכנסו למדינת ישראל, וזאת הסיבה שאנחנו אגב עוסקים בנושא הזה, כי בניית המנגנונים ובניית שיטת הפיצוי ובניית הקרנות ובניית כל הוועדות והדרך שבה זה יתממש הולכת לקחת המון זמן, ואם הדבר הזה לא יהיה כבר קיים וכל ממשלה ישראלית שתחליט לחתום שלום עם הפלסטינים, מן הראוי שיהיה בידיה איזה שהן הצעות שהיא תוכן לדון בהם, לאמץ את חלקם, לדחות חלק מהם, אבל שיהיה ברור על מה מדובר. ובנושא של שיקום ופיתוח, הנושא הזה הוא נושא מרכזי, משום שהיות וההנחה היא שרוב הפליטים יישארו במקומות מגוריהם, אז יש צורך